נגמרה השבעה, אז באתם? חופש, לא, אני לא באתי שום מקום, אני אמרתי לך שלא צריך לבוא. זזנו. די, נו, שלחו להזדהן. עשרה? עשרה, את חושבת לי בתוך הנייר. אתה יכול להראות לי איך אתה עושה את זה? לא, לא יכול, אני חייב לחזור לעבודה. מי אתה? מה אתה? אני המורה המחליף. זולר. איזה בן זונה נכנס לך. כן, בקופת חולים, כבר נכנסתי. וואלה, כולם חולים פה. אתה זוכר לטפל בחלקות? אתה זוכר? אני מפסיק להסתובב עם הבן שלי? תשמע, אני מבין מה אתה עובר עכשיו. עבוד עם הזה, אני עושה את זה שלך. הילד מתרוצץ לי לגגות עם מכשירי ויד. כבר לא ילד. נכון, אבל הוא שלי. אתה בסדר? כן. מי רוצה להפסיד לי?